לצד כל דוגמנית מצליחה, צריך לחפש את הכדורגלן שלה. השאלה, מאיזה צד? תורבת הצד הזה, אבל לא משנה. אז הנה גם לנטה אלכימיסטר יש אחד כזה, רק שהוא, בניגוד אליה, מרגיש טיפה פחות נוח מול מצלמה. אני מאוד ביישן, אני לא אוהב להצטלם. אני לא מהאלה שמצטלמים הרבה, אני גם לא מעלה הרבה תמונות, ככה שפחדתי שאני לא ארגיש טבעי, שאני לא אהיה טוב. כל התמונות הזוגיות המאוד מאוד דביקות שלכם, זה את מביימת? זאת שאלה. ברור, מה זה? ותמיד גם מתחיל בזה שהיא עושה סלפי, ובסוף היא תחזיק, תחזיק אתה. אז נראה כאילו אני עוזם את הסיטואציה. כמו שרמי גרשון, בלם מצליח בקבוצת גנט בבלגיה, ממנף את הרגליים שלו ונרכש מראשון לציון בחוזה שמכניס לכיסו 350 אלף יורו לעונה לפי דיווחים, כך גם נטה ממנפת את הגוף שלה ואת 640 אלף פלוס העוקבים שלה, ומרוויחה מצוין על כל תמונה שהיא מעלה. אבל הזוגיות הזו היא סיכון מקצועי לשניהם. ברגע שאת מעלה איתו תמונה, אז כל העוקבים עוזבים. לא כל העוקבים, אבל יורדים לי, כן. למה? כי אני בטוחה שיש גברים שמעוניינים בי באיזושהי צורה, וחושבים שאני רווקה או משהו, וברגע שהם רואים שיש לי חבר, כי אני לא מעלה הרבה תמונות עם רמי. אז פתאום אחרי תקופה אני מעלה תמונה איתו, ואז אלה שלא רואים כבר עניין, מורידים. מה החברים לכדורגל אומרים על נטה? האמת שכולם מפרגנים. Baby, where'd you get your body from? כולם מפרגנים. מה, מצחיק כל כך? לא, סתם. כולם מפרגנים, כן. הגעתי באיזושהי נקודה. לא, תשמעי, זה גברים, כן? מדברים. אז שיחות חדר הלבשה הפכו אולי לגיטימיות. זה הנשיא הנבחר אמר. אבל רמי מוודא שלא יהיה לחברים לקבוצה יותר מדי על מה לדבר. יש לך קווים אדומים, יש משהו שצריך לצנזר. קודם כל, תמיד היא שולחת לי את התמונות לפני שהיא מעלה, לראות אם היא מסדר מבחינתי, אבל בדברים האלה אני די פתוח. בוא נגיד רוב המקרים. אז מה הקו האדום, נטע? אני יכולה להגיד, כן, אין בזה... כאילו, מבחינת רמי זה עירום. גם אני לא בעד, אבל שוב, אני מכבדת את רמי וחשוב לי שהוא יהיה מרוצה, אז מבחינתי קווים אדומים שלו זה גם קווים אדומים שלי. הם יחד חצי שנה מנהלים זוגיות על קו ישראל-בלגיה. היא גרה ועובדת כאן, והוא אותו דבר רק שם. אפילו בשביל שני בני 20 וקצת זו משימה לא פשוטה. בחברת קסטרו החליטו לעזור להם בטיפה זמן איכות בקמפיין משותף. מי עושה יותר ויתורים בשביל הקשר? כרגע אני. אני חושב שהיא, בוודאי. כרגע אני, כי אני טסה. אני עוזבת הכל וטסה. מצד אחד, ברור שאני רוצה שהיא תבוא יותר, וככל שהקשר מתקדם, אז אני כל הזמן מבקש ממנה לבוא לתקופות יותר ארוכות. אבל מצד שני, אני גם מבין את זה שהיא עובדת, והיא נמצאת עכשיו בתקופת השיא שלה. ואני הכי מפרגן לה בעולם, אני רוצה שהיא תצליח ושהיא תתפתח. מי האישה הראשונה, כדורגל או נטע? שאלה. לצערי. אני חייב להודות שזה הכדורגל. האמת, מאז שהכרנו, אמר לי, זה עכשיו הכדורגל, אבל זה עוד כמה שנים ייגמר, ואז אני מקווה מאוד שזה יתאפר. כן, רמי? צריך לאשר את זה עכשיו, אחרי שאמרת הכדורגל. יש אישור.